הדוברת האחרונה, דוקטור ענת קורץ, היא תדבר על הפיל הגדול בחדר, שזה החמאס. השאלה, האם אפשר להתקדם? איך אפשר להתקדם? כשאנחנו מנהלים מסע ומתן עם אלו שספק אם הם מייצגים כיום את כל העם הפלסטיני, ודבר אחד בטוח, שאם נגיע להסכם, הם לא מסוגלים ליישם אותו בחלק חשוב מהטריטוריה הפלסטינית בעזה. בבקשה, חמאס. טוב, חמאס, אז בניגוד לישראל, אני לא טסה. אני אנסה לשתף אתכם בתחושות שלי או בניתוחים שלי שלטעמי או למיטב שאיפתי הם ניסיון לדרוך על קרקע מציאות. וזאת בלי להבטיח שיש פה איזשהו מתכון שאם באמצעותו נביא את חמאס בחשבון או נשתף אותו בתהליך, זה יבטיח לנו נחיתה רכה ביעד המבוקש. במילים אחרות, אני לא מתכוונת כרגע להיכנס לנושא של הפרטים שצריך להידרש אליהם או שבלעדיהם לא ייכון הסכם. נקודת המוצא של הדברים שאני אומר, אני מבינה שיש לי רבע שעה, שלמה? כן, כן. היא שמתנהל מסע ומתן, אנחנו כידוע לא יודעים מה קורה שם, עד כמה שהבנתי אפילו מועד הפגישות אינו משהו שקיבל פרסום. אני חייבת להודות שאני שותפה לדברים שאמר פה דוקטור הירשפלד, שגם אם אנחנו הססנים או מתייחסים בחשדנות, לא מדובר בפסימיות גורפת או בתחושת חיגלון או בתחושה של כשל ידוע מראש. זה הכל בידי אדם, והדברים יכולים להגיע לשלב של איזשהו סיכום, של איזשהו מיצוי בתהליך. ושוב, גם בלי להתייחס לתשעה חודשים, באמת יכול להיות שבתום תשעה חודשים תהיה תחושה של המשכיות שכדאי להמשיך לשבת ליד שולחן המסע ומתן. אבל מה? כמו שאמר שלמה, יש פיל בחדר. והפיל הזה היה פלפילון כשנחתמו הסכמי אוסלו, ובמהלך השנים ה-20 השנה האחרונות הוא גדל מאוד, והוא כל כך גדול שלפעמים אפילו לא רואים אותו, ומאוד לא נוח להתייחס אליו לפעמים. וכשמדובר על התהליך המדיני, אנחנו מדברים על ממשלת ישראל ונציגיה מול הרשות הפלסטינית ונציגיה, אבל החמאס הוא חלק מאותה מציאות שנוצרה בשטח בשנים האחרונות, 25 השנה האחרונות, הייתי אומרת, כי אני לוקחת את הדברים לימים הראשונים של היווסדות חמאס, של הימים הראשונים של האינטיפאדה הראשונה. עכשיו, למה חמאס הוא כל כך חשוב? הוא חשוב מכיוון שלא רק מדובר במנגנון פיגועים, במנגנון שיכול להפוך את החיים בנגב ומעבר לנגב, כבר ראינו, לסיוט אחד מתמשך. זה לא רק ארגון שמאלץ את ישראל, אפשר להתווכח עם המילה מאלץ, אבל מביא אותה למצבים של תגובות שמעוררות עליה ביקורת בינלאומית ומחאה, וגם עושה דילמות מוסריות בגלל התגובה הצבאית האסימטרית, וכמובן שהיא אסימטרית מכיוון שישראל חזקה יותר בהגדרה מחמאס. חמאס אמור מבחינתנו להיות כתובת על הקיר, ואם תרצו כתובת אש, כי חמאס נולד כאופוזיציה לזרם המרכזי של התנועה הלאומית הפלסטינית ושל ההנהגה המסורתית הוותיקה שלו, שהיא יחסית גמישה ומוכנה, לפחות במוצהר אם לא בפועל, ללכת לכיוון של הבנות עם ישראל לגבי שתי מדינות לשני עמים. חמאס הוא אותו גוף שהוא אופוזיציה שהיא בהגדרה ספוילר עם חזון של פלסטין השלמה. ואם אנחנו מדברים על איזשהו רעיון אסטרטגי ישראלי, ואודי ציין את זה בתחילת הדברים שלו בפתיחה, של מדינת ישראל שיהיה לה סיכוי להתקרב
לאידאה של מדינה שהיא גם יהודית, לפחות בחלקה הגדול, באפיונים המרכזיים שלה. זה לא אומר שהיא לא תהיה דמוקרטית, אלא שהיא תהיה גם כזו וגם דמוקרטית. עם חמאס זה יהיה קשה מאוד לעשות כפי שהוא מדבר, הדוברים של חמאס מדברים היום. יש היום בזירה הפלסטינית שיח מתעורר בפתרון, או זה לא פתרון, באיזשהו תוצר היסטורי של מדינה אחת. אפילו לא לשני עמים, כי יש בעיה של הכרה בעם ישראל או ביהודים כעם. ופה האזרחי ישראל צריכים לעשות לעצמם חשבון נפש, האם הם מתעלמים מאותו קו שחמאס הוא המייצג שלו, והתעלמות מאותו קו משמעותה שיתוק מדיני, משמעותו של שיתוק מדיני הוא עיכוב בדרך למימוש אותו חזון של מדינה יהודית ודמוקרטית. זו השורה התחתונה, וכך אני חושבת שצריך לראות את הדברים, או בין היתר גם כשמתייחסים בשיא הרצינות והקשב למה שאמר פה דורי ולדברים שאמר ישראל, גם את זה צריך להביא בחשבון. עכשיו, חמאס הוא ספוילר. הוא ספוילר מלידה, כבר אמרתי. אני אתן שלוש דוגמאות רק כדי להמחיש את הדברים על ציר הזמן, תזכורות היסטוריות. שנות ה-90, תקופת אוסלו. חמאס הוא לא היה הגוף היחיד בשטח שנקט באלימות בוטה נגד יעדים ישראלים משני צידי הקו הירוק, אבל היה לו חלק מאוד מרכזי באותה האחרת אווירה שהקשתה. היו גם קשיים אחרים, שמענו עליהם ולא נתכחש להם, קשיים מדיניים, קשיים פוליטיים, קשיים אידיאולוגיים, באותה האחרת אווירה שהקשתה על הליכה לאורך אותה מפת דרכים של אוסלו. מדובר על שנות ה-90. פרצה אינטיפאדה השנייה, חמאס היה בחזית המערכה, לא לבד, אבל בחזית. מכאן הגיע הרעיון של רפורמה ברשות, של בחירות ברשות, כמו שהנשיא בוש אמר, החלפת מנהיגות לפלסטינים. חמאס זכה בבחירות. נכון, הייתה שם איזושהי קלקולציה כתוצאה משיטת בחירות, זה לא בדיוק ספירת קולות אחד לאחד, אבל חמאס זכה בבחירות והקים ממשלה. דרך אגב, הפתח סירב להצטרף או לענות בחיוב לקריאה של חמאס להצטרף לממשלת אחדות. כמובן שממשלת ישראל לא יכולה לנהל מסע ומתן עם חמאס, לא רק בגלל שממשלת ישראל לא רוצה, גם חמאס לא רוצה. שוב, אני מזכירה את אותה כתובת על הקיר שצריכה מאוד מאוד להטריד אותנו. ואז השלב הבא היה השתלטות חמאס על עזה, ופה ראינו השפעה מעורבת, חיובית ושלילית של חמאס וכוחו העולה בזירה הפלסטינית על התהליך המדיני. מחד גיסה, ההשתלטות על עזה נתנה איזושהי דחיפה למה שראינו אחר כך בתהליך על אנפוליס. קו ברור וחד בין הטובים והרעים, בין הצד הפלסטיני שמכיר עקרונית ברעיון של שתי מדינות לבין זה שמתכחש לו ולמעשה דוגל בנצחיות הסכסוך. כך הגענו לאנפוליס, אני כמובן מפשטת את הדברים. אבל חמאס נשאר גורם מפתח בזירה, למרות שהוא לא הוזמן לאנפוליס, למרות שכמובן הדעות שלו לא ממש בצורה ישירה באו לידי ביטוי בתשומות של הצד הפלסטיני בשולחן הדיונים בתהליך אנפוליס, מכיוון שהוא בעצם עזר לאבו מאזן, אם הוא רצה לרדת מהעץ כשהונחו בפניו הצעות מאוד מרחיקות לכת, הייתי אומרת נורא, אני לא אוהבת את הרעיון של הצעות נדיבות, אבל מרחיקות לכת ללא ספק. אם הוא רצה להתחמק מתשובה, להשעות תשובה, ואם הייתה מגיעה תשובה אנחנו לא יודעים מה היא הייתה, אבל היא לא הגיעה. חמאס נתן את האות בכל תותחים, מכיוון שאז נוצרה אותה הסלמה בחזית הדרום שהייתה ברקע של עופרת יצוקה, אותה מלחמה בעזה, וכמובן שאי אפשר להמשיך לנהל מסע ומתן עם הרשות הפלסטינית כשהתותחים בזירת עזה רועמים.
ואז נוצר אותו נתק שהביא אותנו עד הלום, צומת עד הלום, צומת קרי, והיום אנחנו נמצאים בשלב חדש של מסע ומתן. חמאס איתנו כרגע כגורם בזירה הפלסטינית, שגם הרשות וגם ישראל אינם יכולים להתעלם ממנו, והשאלה היא מה עושים. עכשיו, אם כבר אמרנו, אוקיי, הפיל בחדר ואנחנו רואים אותו, יש לו פוטנציאל מוכח של ספוילר, שיכול לחולל הסלמה שלא תאפשר התקדמות בתהליך המדיני, כמובן שהוא גם יכול לחולל בעתיד הסלמה, שאם תהיה התקדמות ואם יהיו הסכמות ואם תהיה כוונה לממש אותן, הוא יכול גם בהקשר הזה לחבל או לעכב ולגרום לקריסה של תהליך. השאלה היא מה אנחנו עושים. ופה אני הייתי רוצה לשתף אתכם בחשיבה על שני ערוצי מדיניות מבחינת מדינת ישראל. פה צריכה להיות לקיחת האחריות, וכמובן אני מפשט את הדברים, אני אומר את זה מאוד בקיצור. בכל הנוגע לחיי יום יום מול זירת עזה, מול חמאס, אני חושבת שמדינת ישראל צריכה להמשיך לעשות מה שהיא עושה היום וביתר שאת. ביתר שאת זאת אומרת יותר מאותם דברים. הקלות במדיניות הבידול, בקשיים הכלכליים, בסגר, אני לא רוצה להיכנס כרגע למשמעות המשפטית אם זה כן סגר או לא סגר, יש על זה ויכוח, אבל כולנו יודעים במונחים הפרקטיים על מה מדובר. הקלות חלו בקפיצות, לא נורא דרמטיות, אבל בקפיצות, בשנים האחרונות, אחרי שני אירועים מאוד קשים, עופרת יצוקה, עמוד ענן, אנחנו לא צריכים עוד סבב הסלמה כדי למצוא את עצמנו במצב שמשחררים עוד את מדיניות הבידול. ראיתי את זה, בא? אני אדבר יותר מהר כרגע. מאות 78. לא כולם יודעים מה זה. אוקיי, וצריך גם לזכור שבסופו של דבר מדינת ישראל עם יד מקופפת מעבר לגב מכירה בחמאס. ניהלה מסע ומתן עם חמאס, אומנם עקיף, הפסקת אש עם חמאס, יש למדינת ישראל, אומנם תיווך מצרי, אבל זה בכלל לא רע המצב הזה. ומאוד יכול להיות שאם לוקחים בחשבון את המצב הזה, את התהליך ההדרגתי הזה של הקלות, בתוספת הכרה בכך שישראל מכירה בחמאס, גם חמאס הוא יכול להתפתל להנהגת חמאס על סעיפיה השונים, אין זמן להיכנס לזה, יכולה להגיד שהיא לא מכירה במדינת ישראל. הלא, אנחנו יודעים שמדובר בפועל, יש פה איזושהי חפיפה באינטרסים. ובדרך הזו, כשחמאס מוחלש מאוד צבאית, וגם תחת לחץ מצרי, לנסות לעודד בתוכו את האינטרסים של רגיעה ביטחונית, שהם אמורים להיות משקל נגד למוטיבציות של הספוילר. זו דרך אחת. הדרך השנייה היא, היות שאין וקום פוליטי, ואנחנו מדברים על הזירה הפלסטינית, לייצר מנגנונים או אמצעים או תהליכים שיחזקו את הצד שכנגד. כבר נטבעה הסיסמה לחזק את אבו מאזן. ואם יש דרך לחזק בזירה הפלסטינית, ואני מתכוונת לחזק את אבו מאזן כמשל, אם יש דרך לחזק בזירה הפלסטינית את המוטיבציות לקראת הליכה לאיזשהו הסדר של שתי מדינות, במילים אחרות, פשרה עם ישראל, וכמובן שמכך נגזר הורדה של מוטיבציות לוחמניות שחמאס הוא נושא הדגל, והוא יהיה זה שיתייצב בראש המחנה אם תהיה מגמה או נטייה של התפרצות, זו הדרך. מה אמרתי בסך הכל? כדי לצמצם את פוטנציאל הספוילר של אותו פיל בחדר, צריך למצוא שילוב של רגיעה ביטחונית עם איזשהו אופק כלכלי לזירת עזה ותהליך מדיני קונקרטי בין ישראל לרשות הפלסטינית בלי קשר כרגע ללוח זמני. עכשיו, רק לסיום אני אומר שאם אנחנו
מנסים, ולא שכחתי שסוריה ברקע ומצרים ברקע והמזרח התיכון הגואש, כמובן, אבל דווקא מהסיבות האלה, דווקא מהסיבות של הטלטלה ואי היציבות, אם מדינת ישראל תהיה נחושה למצב את עצמה בזירה שיש בה רגיעה ביטחונית, עם אופק מדיני קונקרטי ורציני וכנה, יכול להיות שמשהו מהמתח האזורי והבינלאומי שסובב את מדינת ישראל יתרכך במשהו, ירפה במשהו. אין ספק שזה יעשה את הסיטואציה האסטרטגית למדינת ישראל יותר קלה להכלה. האלטרנטיבה של לחיות על החרב ידועה לכולנו. תודה רבה. תודה ענת.